וזהו, זה מה שאני עשיתי. אני לא יודע מה זה הדברים האלה. אל תדע. אני יודע. אם אני לא יודע, זה יהיה מאוד רע. אוקיי, כמה זה 18 ו7 שמיניות פחות 20? אני לא יכול לעשות מתמטיקה בראש. 2. גם אני לא, בשביל זה המחשבון. בלבלתי את הדסור, ואני אשכרה רציתי להסתכל. מיצי זה פחות 2. מינוס 9 שמיניות, אומייגאד, זה כזה מספר יפה. אתה יודע שבית ספר הרס אותך כשאתה חושב שמינוס 9 שמיניות זה מספר יפה. אני עדיין לא יודע אם מכנה את זה למעלה או למטה. למטה. אני אהיה מופתע אם יש דברים במתמטיקה. אלה ילדים קטנים, ממש שהוא לא יודע מה זה טריגונומטריה. כן, אני רק התחלתי איטיות, אוקיי, טריגונומטריה, תחשוב גיאומטריה, אבל עם יותר נוסחאות ויותר משפטים קבועים ויותר תוכן. טריגונומטריה... דדלוג, ג'י ג'י! יאללה מיטי, אתה הולך לעבור אותו בלי... אחרי שאני אסיים את השיעורים, אוקיי. תקשיב, מייגאד, let's go. תתרכז בעובדה שאמרת עד עכשיו, כנראה שאני לא אעבור אותו בלי...